סיכום בנקודות. סיכום בנקודות. של שיעור 55, עמודים 1000. תף ה' 1000 תף ו'. נקודה ראשונה. למדנו בשיעורים הקודמים את בית התיקונים הראשונים. הראשון, בית מצרי הזקן, שהיא סערת הנפש שבאה בחיצוניות. תיקון שני, עליית השיער לשפה העילה, סערת הנפש באה לתיקון ולא כדי לבטל אותה. נקודה הבאה. התיקון השלישי הוא השביל שיש מתחת לבית הנקבים של החותם, שדרכו צריך לעבור אור חוכמה מדוד למטה חזרה למקום מזון, שהכתר שלו הוא שיבולת הזקן, שנלמד בהמשך. נקודה הבאה. כדי לייצר את השביל המדוד הזה, צריכים את הכוח של בית הנקבים. כאשר הימני הוא מבחינת החסדים ששומרים על השיער בשפה העילה, ושל השמאלי הוא לבקש ולעורר את התשוקה לגדלות, דהיינו להוריד את כל השיער של השפה העילה. נקודה הבאה, מדגיש הזוהר הקדוש שצריך את בית הנקבים, שמצד אחד צריך לבקש גדלות, ומצד שני צריך לשמור על הדרך של החסדים והשלום והאהבה שנוהג בצמצום בית מטעם שמלכות עלתה לבינה לקבל את כוח החסד שבה. נקודה הבאה. אור חוכמה שעובר דרך נקבי החותם הוא מכוח החוכמה שיש ביסוד דעריך על פין שהוא החותם בהיותו צר ועריך. נקודה הבאה, אנו צריכים עוד ללמוד כיצד מנהלים את אור החוכמה הזה שעובר רק מבחינת אחב דעלייה ולא במקומם, כדי שלא תהיה שבירה, ויחד עם זאת תהיה גדלות במדרגה. עד כאן היום, תודה רבה.